אדוני ראש הממשלה, הדבר המדהים הוא שעדיין לא הבנת. עדיין לא קלטת. לא יישאר ממך כלום. לא יהיה מוזיאון על שמך, לא תהיה כיכר, לא תהיה מזרקת בנימין נתניהו, יהיה רק דבר אחד. 7 באוקטובר. כל הניסיונות להפיל את האחריות על מי שכפוף לך, כל ההשמצות על צבא ההגנה לישראל, על השב"כ, כל זה לא יעזור. לא תהיה ספרייה, לא יהיה גשר, לא יהיה שדה תעופה. חבר הכנסת ואטורי, חדל. הדבר היחיד שיישא את שמך זה 7 באוקטובר. אתה חושב שנשכח את החטופים? אתה חושב שנסלח על מתינו? עוד עומד פה במליאה ומחייך, אל תחייך, לך. כל מה שאמרת יצא הפוך. כל מה שאמרת יצא הפוך. אתה אמרת שהחמאס מורתע ולא יתקוף. אני יודע שאתה רוצה שנשכח את זה, אבל לא שכחנו. אמרת את זה פה על הדוכן, אמרת את זה בוועדת החוץ והביטחון, לפרוטוקול. לפני 7 באוקטובר עשיתי מסיבת עיתונאים והזהרתי מהאסון. אתה ואני ראינו בדיוק את אותו חומר מודיעיני, אותו חומר המונח לפנינו, אותן אזהרות, רק אתה לא רצית לשמוע. פה בכנסת, במסדרונות, הסתובבו אלופי צה"ל, הרמטכ"ל, התחננו שתקשיבו להם. לא הקשבת. אמרת פעם אחר פעם, אתם מפריזים, האיום לא כזה גדול, הם מורתעים, לא יקרה כלום. אמרת והעברת להם מיליוני דולרים במזוודות. אתה המצאת את זה, חשבת שאתה קונה שקט בכסף, והתברר שפשוט עבדו עליך. במשמרת שלך האיראנים תקפו אותנו לראשונה אי פעם. כטב"מים, טילי שיוט, טילים בליסטיים. היית צריך להתחנן לאמריקאים שיעזרו לך להגן על מדינת ישראל, בעודך מסתתר במקלט אטומי בווילה של מיליארדר זר. במשמרת שלך. כואבת האמת, כואבת.